יוצאים לשנות מזמינה אותך ואותך להצטרף ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה בה אנו חיים. בכל שבועיים פעילות ופעילים יציעו לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. שלום, קוראים לי אותם, אני מעמותת ישראל בשביל אופניים. אנחנו מקדמים תחבורת אופניים בערים. תחבורת אופניים זה נשמע מסובך, חם, אין שבילים, מכוניות דורסות אותך, אוויר מזוהם, אי אפשר לעלות אופניים ברכבת. נכון, את כל זה אנחנו רוצים לשנות. אנחנו פועלים עם התושבים כדי שיהיו שבילים, כדי שאפשר יהיה לעלות אופניים ברכבת, כדי שיהיו מקלחות במקומות עבודה, כדי שיהיו תקציבים בפיתוח שבילים, גם לנו ולא רק למכוניות. אנחנו רוצים שזה יקרה לא רק בתל אביב, בהרבה מאוד ערים נוספות, ובזכות תושבים שרוצים, מצביעים בבחירות, משלמים ארנונה, זה יקרה. אנחנו מזמינים את כולכם להצטרף אלינו לאירוע שיהיה יום לפני הבחירות המקומיות, במסגרת קמפיין בוחרים אופניים. חשוב לנו שראשי הערים שיבחרו, ולא משנה לנו מאיזה מפלגה, הם יהיו מחויבים לקדם סדר יום סביבתי, סדר יום חברתי, ולקדם שבילי אופניים. ב-10/11 אנחנו מתחילים לרכב מכיכר רבין ב-9:30, נסיים באיזה מסיבייק בסלה 140, ההשתתפות חופשית, אתם מוזמנים להצטרף אלינו. שלום, אני יוני ממרכז SOS אלימות. המרכז שלנו מתרכז בהכשרת תלמידים להתמודד בעצמם עם סוגים שונים של אלימות. מה שחסר בדרך כלל בהתמודדות עם אלימות זה שיש סיסמאות שכולם נגד אלימות, אבל חסר הרבה מאוד מה עושים, איך שוברים חרם, איך מתמודדים עם השפלות, איך מתמודדים עם הידרדרות של אלימות, עם אסקלציה. והדבר הכי מרגש שאנחנו עושים זה הסדנאות בבתי ספר. הסדנאות שלנו זה סדנאות של 3 ימים, שתלמידים עוברים בהם הכשרה איך להתמודד עם דינמיקות של אלימות בחיים שלהם, שמועות, חרם, כפות, השפלות. אני רוצה להזמין אתכם לכנס שיהיה בשיתוף פרופסור חיים עומר בירושלים. ביומיים האלה המטרה שלנו להתעסק בכלים מעשיים להתמודד עם אלימות. לא יהיו שם סיסמאות למה אלימות זה רע ודברים כאלה, אלא איך מתמודדים, אני כתלמיד, אני כהורה ואני כמורה, איך אני מתמודד עם אלימות. הכנס יהיה מאוד מעמיק ואנחנו מזמינים את כולם להצטרף. שלום, שמי ולריה סגל שיפר ממרכז אדווה. מרכז אדווה הוא מכון מחקר שחוקר אי שוויון בחברה. הפרסומים של מרכז אדווה עוסקים במגמות כלכליות וחברתיות ובניתוח המדיניות הממשלתית. במסגרת העבודה של מרכז אדווה אנחנו מקיימים זו השנה השביעית ברציפות כנס בנושא תקציב ומגדר. זאת אומרת, כיצד נושאים שקשורים במדיניות כלכלית משפיעים על נשים ועל גברים. נושא הכנס השנה הוא תעסוקה בנשים. הכנס הוא מאורגן בצורת פאנל עם דוברים שונים, וביניהם מומחית מקנדה, פרופסור קתרין להי. הכנס ידון בקשר בין תעסוקת נשים בנושאים כמו פיתוח תשתיות, מדיניות מיסוי בתוכנית וויסקונסין. הכנס יתקיים ביום שני, 10/11, בין השעות 5:30 ל-8 בבית ציוני אמריקה ותל אביב. תבואו, יהיה מעניין. שלום, שמי נאור, מארגון מאבק סוציאליסטי, תנועה עצמאית של עובדים, מובטלים, נוער, שנלחמת בשלטון ההון, שנמצאת במאבקי עובדים, במאבקים חברתיים, עוזרת לחבר אותם ולבנות אלטרנטיבה פוליטית שתוביל אותם לניצחון. בתנאים של המשבר שאנחנו ניצבים מולם, אנחנו כנראה נאלץ להתמודד עם קיצוצים מאוד כבדים מצד הממשלה ועם מאבקים גדולים של עובדים ושל מאבקים חברתיים שיצמחו בתקופה הקרובה. הייתי רוצה להזמין את הצופים לפגישה פתוחה בנושא המשבר הכלכלי, ההשפעות שיהיו למשבר על עובדים ברחבי העולם, בייחוד בארץ, לקראת איזה תקופה אנחנו נכנסים מבחינת מאבקי עובדים, מבחינת מאבקים חברתיים. למפגש הגיעו פעילים של תנועת מאבק סוציאליסטי, פעילים של מאבקי שכונות מהתקופה האחרונה, ואריאל גוטליב, יושב ראש ועד עובדי עיתון הארץ. במפגש התקיים דיון על הנושא של המשבר הכלכלי ועל האלטרנטיבה לו.